אהלן, שלום לכולם, שמי ארן גדעוני, איתי בפרויקט מור אדרי, אור דהן ורוני רונן. אנחנו בקורס אלגוריתמים מתקדמים לתכנון ותזמון מערכות נבונות. ובמהלך סוף הסמסטר פיתחנו גרסה מורחבת של משחק הטיק טק טוי החכם, בעצם ה-X עיגול המשודרג. היום נזכור יחד את מה שהגשנו, את הכללים החדשים, את מנגנון ה-AI ואלגוריתמי החיפוש שבחרנו, את שפת התכנות שבה השתמשנו, הקשיים בהם נתקלנו גם, השינויים שביצענו ביחס להצעה המקורית, וכן נראה קצת הדגמה של המשחק במעשים. אז כמו שאפשר לראות בשקף הזה, אנחנו רואים בפרטי פרטים את התכולה שביצענו. יישמנו משחק טיק טק טוי על לוח בגודל 5 על 5 במקום 3 על 3, מה שמרחיב משמעותית את מורכבות העץ וחיפושי המהלכים. דבר נוסף, פיתחנו סוכן AI המבוסס על אלגוריתם מינימקס בשילוב אלפא בטא פרונינג, כך שהסוכן יבחר את המהלך האופטימלי לפי פונקציית הערכה מורכבת. בנוסף, הוספנו שתי פעולות מיוחדות לכל שחקן, פצצה שמפוצצת את השורה והעמודה של תא הנבחר, ומחיקה שמסירה מחסום שחסמנו בתחילת המשחק. גם פיתחנו ממשק גרפי בפייתון עם ספריית פייגם, מה שמאפשר חוויית משחק אינטראקטיבית ונוחה. כללי המשחק. עכשיו אנחנו נעבור על כללי המשחק כדי להוסיף עומק אסטרטגי. קודם כל, המשחק מתקיים על לוח 5 על 5. בתחילת כל משחק, כל שחקן מציב מחסום אחד בתא ריק. תאים אלה אינם ניתנים לבחירה במהלך המשחק עד למחיקה. בתורו, בוחר השחקן תא ריק ומניח בו את הסימן שלו, או שהוא X או שעיגול. התנאי הניצחון, חמש סימנים רצופים בשורה, בעמודה או באלכסון, כאשר לא חוצים תאים חסומים. לכל שחקן יש פעם אחת במהלך המשחק את הפעולות המיוחדות. פצצה, בום, מוחקת את כל הסימנים X עיגול בשורה ובעמודה של התא הנבחר, ומחיקה, מסירה מחסום אחד מהלוח ומאפשרת משחק בתא זה. שילוב המחסומים והפעולות המיוחדות יוצר אינטראקציה מעניינת כלשהי. הן חוסמות מסלולים פתוחים, אך גם פותחות הזדמנויות טקטיות. אסטרטגיית ה-AI, כאן אנחנו נציג את האסטרטגיית הסוכן החכם. בעצם מה קורה? הסוכן מבצע חיפוש בעץ המצבים באמצעות מינימקס, עץ שבו כל קודקוד מייצג מצב לוח חוקי, וכל ענף מייצג מהלך אפשרי. המטרה של מקס, מקסום ניקוד הסוכן, מין הנחת משחק אופטימלי מצד היריב. פונקציית הערכה מתחשבת במגוון מרכיבים, רמות השליטה בלוח, קיומם של מסלולים פתוחים, מיקום המחסומים, זמינות המהלכים המיוחדים ומרחק לניצחון. כדי לשפר ביצועים בעצם, שילבנו אלפא בטא פרונינג, שחוסך ענפים שאינם תורמים להחלטה אופטימלית, וכך מאפשר עומק חיפוש גדול יותר בזמן ריצה סביר. אלגוריתם המין-מקס. בפועל מין-מקס מיושם רקורסיבית. במקרה היסודי, כאשר הגענו לעומק מוגדר או למצב סופי, מפעילים את פונקציית הערכה ומחזירים ניקוד. אחרת, לכל מהלך אפשרי מחשבים מצב חדש. קוראים למינימקס ומחזירים את המהלך עם הערך האופטימלי. המנגנון מקס וסמין מבטיח שהסוכן בוחר במהלך מקסימלי, שהיריב נעשה ממזער כביכול ומנסה למזער את הנקודות שלו. שיפור בעצם עם האלפא בטא פרונינג. אז כמו שאנחנו יודעים, אלפא בטא פרונינג מאפשר גיזום ענפים. אלפא מייצג את הציון הגבוה ביותר שמצא מקס עד כה, בטא מייצג את הציון הנמוך ביותר שמצא מינימום בעצם עד כה. אם בתהליך בדיקת הענף מתגלה בעצם שאלפא גדול שווה לבטא, ניתן לקטוע בעצם את שאר תתי הענפים, כי הם לא ישפיעו לך על ההחלטה. הגיזום גם חוסך חישובים משמעותיים, מה שמאפשר הרחבת עומק החיפוש. פונקציית הערכה בעצם. פונקציית הערכה שלנו מחזירה ניקוד מספרי לכל מצב לוח, על בסיס מרכיבים עיקריים, מסלולים פתוחים, שורות, עמודות ואלכסונים, ללא סימני היריב, ועם מספר סימני עצמי. משקל גבוה כשנשאר, רק צעד אחד לניצחון. מחסומים, תאים חסומים מפחיתים מערך המסלול, אך גם חוסמים את היריב. הפונקציה מאזנת בין אלו. שליטה במרכז.
העמדה במרכז התא או בסמוך לו מקבלת בונוס. זמינות המהלכים המיוחדים, מספר הפצצות והמחיקות שנותרו, עידוד לשימוש מושכל כדי לא לבזבז מוקדם מדי בעצם, ושימוש ב-LRU Cache לשמירת הוצאת חישובי מינמקס חוזרים ולהימנעות ממבני חישוב מיותרים. עכשיו מימוש בעצם בשפת הפייתון, בחרנו בפייתון בטעמי פשטות וקריאות. התחביר פשוט וברור, להתמקד בלוגיקה ולא בפרטים התחביריים. מבנה נתונים כמו רשימות, מילונים, תומכים היטב בבניית עץ המצבים. פייגיים מאפשרת בנייה מהירה של ממשק הגרפי, ציור הרשת, הצגת התמונות וטיפול באירועי עכבר ומקלדת בקלות. בעצם שילוב פייתון פלוס הפייגיים העניק לנו גמישות לפתח את החלק הוויזואלי במהירות, מבלי צורך במנועים גרפיים כבדים. האתגרים שהיו לנו בעצם במשחק, בלבנות את המשחק. א' הוא גודל הלוח, 5x5, ייצור מצבור ענקי של מצבים אפשריים. נדרשנו לבחור עומק חיפוש דינמי בהתאם למספר התאים הריקים ולזמן חישוב עקבי. דבר נוסף זה איזון עומק, ביצועים, שילוב אלפא-בטא ופונקציית הערכה יוריסטית, היה קריטי לשמירה על זמן תגובה סביר, מתחת לשנייה למשל. הניהול זיכרון, שימוש ב-LRU Cache במינימקס כדי להימנע מחישובים חוזרים ולשפר ביצועים. והוספת פעולות מיוחדות, הרחבת הגדרת מהלכים כדי לכלול פצצה ומחיקה, ולוודא שהאלגוריתם יודע להעריך מצבים שעברו שינוי דינמי. בעצם עשינו שינויים מההצעה המקורית ביחס להצעה הראשונה. מספר המחסומים בהצעה היה 3, מחסומים לכל שחקן, במימוש הסופי היה 1 בלבד. הסיבה לכך, 3 מחסומים קיצרו מדי את שטח המשחק והפכו את העומק האסטרטגי למוגבל. מחסום אחד שומר על מורכבות מחד ומאפשר שטח תמרון מאידך. פעולה מחיקה, פצצה. בהצעה תכננו מחיקה של שורה או עמודה. יישמנו פצצה שמוחקת גם שורה וגם עמודה כאחת. עכשיו, הסיבה היא, בלוח 5x5, פעולת פצצה דרמטית, שומרת על איזון ומוסיפה עניין טקטי מבלי לשבור את המשחק. עכשיו נדגים לכם טיפה את הדגמת המשחק. כאן אנחנו רואים בעצם את תחילת המשחק, מיד לאחר שלב הצבת המחסומים. השלב הזה מוסיף ממד טקטי חשוב. כל שחקן צריך לבחור מיקום שיחסום את היריב מצד אחד, אבל לא יפגע באפשרויות שלו לניצחון מצד שני. כבר כאן בעצם מתחילה חשיבה אסטרטגית שמלווה את המשחק כולו. כאן זה בעצם אנחנו ממשיכים את הדגמת המשחק, כאן בעצם המהלכים המרכזיים בטקטיקה. אנחנו מציגים פה דוגמה לחילופי מהלכים בין השחקנים. הסוכן החכם בוחר בכל תור את המהלך האופטימלי בהתבסס על פונקציית הערכה מורכבת. היא בוחנת מסלולים פתוחים, קרבה לניצחון, עמדות במרכז ויכולת לשבש את היריב. כך המשחק מתפתח כדו-קרב אסטרטגי בין התקפה להגנה. כאן אנחנו רואים את סיום המשחק בתיקו, מצב שבו אף אחד מהשחקנים לא הצליח ליצור רצף של 5 סימנים. התוצאה הזו משקפת איזון בין שני אסטרטגיות חכמות. הסוכן בעצם ניסה למקסם את הסיכוי לניצחון תוך חסימת היריב, והיריב האנושי פעל בזהירות כדי למנוע מהלך מכריע. זה מראה שגם עם האלגוריתם המתקדם, המשחק יכול להסתיים ללא הכרעה, בדיוק כפי שקורה באתגרים אמיתיים. כאן זה בעצם עוד שני מצבים אפשריים, אנחנו רואים ניצחון או הפסד. כל תוצאה היא תוצר של עשרות החלטות שהתקבלו במהלך המשחק. שימוש מושכל בפעולות רגילות, תזמון נכון של פעולות מיוחדות, ויכולת להסתגל למצבים משתנים. השקף הזה בעצם מסכם את החוויה, והוא מדגיש את יכולות ה-AI להתמודד עם סביבה מורכבת ודינמית. תודה רבה על ההקשבה, מקווה שנהניתם.